וואו, יותר טוב? היה לכם קשה, נכון? כמה זה היה? 2 דקות? פחות, דקה. אז ככה אנחנו 24 שעות, 7 ימים בשבוע, כל השנה, כל החיים. ככה אנחנו מרגישים. שמי גל, איך השם שלך? דברי אליי. בינה. לא הבנתי. בינה. כן. אוקיי, הנה, גל קלטל. אוקיי, יפה, תודה. אני בת בכורה גם, במשפחה שכולם שומעים. אני נולדתי שומעת, ובגיל 1.5 התחרשתי, כתוצאה מדלקת פה במוח. וכל בני המשפחה שלי, כולם שומעים. אני גדלתי משם בצפון הרחוק בקיבוץ. אני בת המשפחה שומעת, קיבוץ שומע, אני נשואה לבן זוג שם, ויש לנו 3 ילדים. בני כמה ילדים שלי לדעתכם? בנים. כמה? היום הזה. את האדון הזה אנחנו מכירים? אוקיי, אז בעברית כתוב לנו השם, כאן דוד בן גוריון, בסימן, בשפת הסימנים. איך אנחנו קוראים לאדון הזה? מה נראה לכם? מה, איך הייתם מסמנים את שמו? אוקיי, עוד רעיונות וחבר'ה? אז זה הסימן. בן גוריון. אתם יכולים לעשות איתנו? בן גוריון עומד בגלל המראה. אז כמו שקודם יעל אמרה, זה פה ממש לטעימה קצרה של... זה בעיקר כדי לנפץ מיתוסים, דעות קדומות שיש. אז נוספנו כל מיני הגדים. זה לא אני המצאתי אותם, זה שמעתי פה ושם, שמענו, אספנו את כל מה ששמענו למקבץ אחד, ואנחנו נעשה פה איזשהו אימון קטן ונבדוק, אז מה זה, אתה זוכר את הסימן? נכון. נכון, אוקיי. אז מי שחושב שזה יהיה נכון, זה יהיה נכון, אתם הולכים לסמן עכשיו, נכון? ולא, אוקיי? אנחנו נחלק את זה לשתי קבוצות. קבוצה אחת תחשוב, קבוצה שנייה תחשוב, ובסוף תאמר לי אם זה נכון או לא נכון, ההיגד שנאמר. אנשים חרשים ומילמים? תחשבו קבוצתי, תגידו לי אחד מה. נכון, אבל אין יכול להוציא קול. זה לא חד לשמי. השאלה מה הדעה לילם? אז אתם אומרים שלא? לא אילמים? אז אוקיי, סיימנו. אז זה נכון באמת. זה נכון, אנחנו לא אילמים. יש לנו קול, יש לנו מיתרי קול. לא חתכו לנו את מיתרי הקול בזמן הלידה שלנו. אנחנו כמובן מעדיפים להשתמש בשפת הסימנים, בשפה שלנו. כי לפעמים הקול שלנו לא נשמע כל כך טוב או לא נשמע ברור כמו שלכם, אז אנחנו מעדיפים לסמן. הקול שלנו באמת שונה קצת. איך אתם למדתם לדבר? תינוקות בוכים, ודאי שבוכים. ותאמינו לי, אצלי הילדים אפילו צרכו, הריאות שלהם היו מאוד מאוד מפותחות, וצרכו נהדר. אז בטח שבוכים, ויש לנו מה שנקרא גלאי אורות מהבים, הטכנולוגיה המתקדמת הזאת משתכללת כל יום, אבל הטכנולוגיה הזו לפעמים יש תקלות, נכון? יכולים להיות פאנצ'רים, אז מה עושים במקרים כאלה? אצלי למדו לבכות, הבינו שזה לא עוזר להם. אז הם היו קמים מהמיטה, הולכים וקוראים לי ואומרים, אמא, אני בוכה עכשיו. משהו כזה. את הילדים שלי למדו מגיל מאוד צעיר אפילו להסתדר. כי הם הבינו שלצרוח, אמא לא מגיעה לפעמים. אז באו וקראו לי. ואחר כך בגיל 18, הם הלכו לפסיכולוג, אבל למה? אולי מחרדת בקשה, כי אמא לא באה בילדות. אבל באמת סיפור אמיתי, כאילו לנו יש את הגלאי, דחי הזה, שהוא מחובר לחשמל. ואצלי באמת שהילדה הייתה בת 3 חודשים, לילה אחד, אתם יודעים שצריך לקום כל 3 שעות, הנקה, והרגשתי ש... לילה אחד ראיתי שמשהו ככה לא בסדר, הכל כבר זה, וראיתי אותה שוכבת במיטה וצורחת וצרחה, היא פשוט כבר הייתה בהיסטריה.
מסתבר לי אחר כך שהייתה הפסקת חשמל, האור כמובן, האור חזר, אבל הגלאי לא חזר, כי צריך ללחוץ שם על איזשהו כפתור שוב, כדי שזה יעבוד שוב. אז אני כמובן הייתי עם כאלה תסכולים וכל הלילה הזה בכיתי ולא ידעתי מה לעשות, ואז חיברנו את המנורה הזאת למנורת החירום שלנו, העמדנו את המנורת החירום, ליד התמיטה של התינוק, ליד הגלאי הזה, וברגע שהיה הפסקת חשמל, התנורה הזאת נדליקה, ואז הבנתי שצריך לקום לקחת את הילדה. אז יש גם את זה. אצלכם מה הטבע? הדופי. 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 מילה חדשה. תשמע, זה אותו דבר. דופי. דוב. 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 טוב. מה? טוב או טוב? טוב. טוב. טוב, אוקיי. טוב. ומה הייתה המילה שלך? היה טוב. תנסו לעשות מיוט, לסגור. תנסו אולי לקרוא שפתיים. תנסו. אתם חושבים שאני יכולה לקרוא מה שאומרים שם? בשביל מה? נכון, בשביל מה? זה שטויות. נכון, מה צריך את זה בכלל? אתה צודק. אבל לקרוא שפתיים זו בעצם המשימה שיש לנו לעשות כל הזמן. צריך מיומנות וצריך לדעת ולהכיר, וזה כל כך קשה. נמתי, הבנתי שאני חרשת, אני גן ואני אישה חרשת. עשיתי כל התהליך הזה של מי אני, ההבנה הזאת של מי אני. כל התהליך הזה בעצם, אנחנו עושים את זה היום עם הילדים הקטנים החרשים, להראות איזשהו סוג, להיות איזשהו סוג של מודל. להפוך את זה באמת למשהו יותר נעים לכולם. כי לי באופן אישי מאוד מאוד חשוב הנושא של ההכלה. עצם ההבנה שיש מקום גם לאנשים חרשים בעולם הזה. למשל, כמו שקורה במשפחה, ברגע שמשפחה, המשפחה יודעת שיש מקום גם לא שפה אחת, לשפת סימנים. ואז המשפחה אוטומטית מקבלת אותי במשפחה הזאת, כי כל המשפחה שומעת, ויש הרבה ילדים כאלה חרשים שנולדים להורים שומעים. ברגע שהם ילמדו עוד שפה אחת, הם מקבלים אותי, את גל, את הילדה, ואני לא בצד עם כל המשפחה שלי. אפשר למחוא כפיים. אפשר למחוא כפיים.